היום אנחנו נלמד על פונקציית העוצמה ומושג שנקרא P-Value, ונלמד את זה דרך דוגמה. אז אני מתחילה בדוגמה שאנחנו מכירים, ודרך הדוגמה אנחנו נגיע למושגים הללו. הדוגמה שבה התחלנו בשיעור שעבר היא הדוגמה שבה אנחנו בודקים השערה פשוטה נגד פשוטה. אנחנו מדברים על מדגם מהתפלגות נורמלית שסיגמה ידועה. ואנחנו רוצים לבדוק השערה שמיו שווה למיו 0 כנגד האלטרנטיבה שמיו שווה למיו 1. זאת היא השערה פשוטה נגד פשוטה. וכשהפעלנו את הלמה של ניימן פירסון, אנחנו ראינו שאזור הדחייה הוא מהצורה X גג גדול מ-C, זאת כאשר מיו 1 גדול ממיו 0. כלומר, אם אנחנו נניח שמיו 1 גדול ממיו 0, אז אזור הדחייה הוא מהצורה X גג גדול מ-C. אז אני מזכירה עוד פעם, יש לנו מדגם מקרי מהתפלגות נורמלית, מיו איננה ידועה, סיגמה בריבוע ידועה. הלמה של ניימן פירסון אמרה לנו שאזור הדחייה צריך להיות מהצורה X גג גדול מ-C, כאשר C נקבע על ידי רמת המובהקות אלפא. ואם אתם זוכרים, להפך, אם היה מיו 1 קטן ממיו 0, אז אזור הדחייה היה מהצורה X גג קטן מ-C. עכשיו, איך אנחנו מחשבים את C? אנחנו בנינו את זה, ואת זה עוד עשינו בשיעור שעבר, שאמרנו את הדבר הבא, אנחנו רוצים לבנות את C כך שההסתברות ליפול באזור הדחייה כאשר H0 נכונה יהיה שווה לאלפא, וראינו שאז C צריכה להיות מהצורה, ראינו את זה בשיעור שעבר, שהצורה של C היא שווה לדבר הבא, C צריכה להיות שווה למיו 0, ועוד Z, 1 מינוס אלפא כפול סיגמה חלקי שורש N. תשימו לב שבקביעה של C, מה שקבע לנו את C, זה אך ורק מיו 0, ולא מיו 1. מה שקובע, עוד פעם אני חוזרת את C, זה מיו 0 ולא מיו 1. איפה נכנס בכל זאת מהו מיו 1? איפה נכנסת העובדה שחשוב היה לנו מהו מיו 1? היא נכנסה בעובדה ששאלנו את עצמנו אם מיו 1 גדול ממיו 0 או מיו 1 קטן ממיו 0. אז בואו נסתכל באיזושהי דוגמה כדי להזכיר לנו במה מדובר. בואו נסתכל בדוגמה הבאה, זאת היא הדוגמה שנמצאת בחוברת, כששם הסיפור הוא על כיכרות לחם. אז השערת האפס היא שמיו שווה ל-800, השערה האלטרנטיבית היא שמיו שווה ל-818, סיגמה נתונה שווה ל-50, וגודל המדגם N שווה ל-16. עכשיו תשימו לב איפה נכנס כאן, כאילו לא נכנס בכלל מיו 1. למה? מפני שכשחישבנו את הקונסטנטה, זה מיו 0, זה סיגמה, זה שורש N, וזה Z1 מינוס אלפא. זה מיו 0, זה 800, סיגמה חלקי שורש N, כפול Z1 מינוס אלפא. אני חוזרת, הנוסחה הייתה C שווה מיו 0, פלוס Z1 מינוס אלפא, סיגמה חלקי שורש N. אז הנה הכנסנו את ה-C, ואיפה כאן נכנס מיו 1? מיו 1 לא נכנס. כלומר, אם היינו בודקים את ההשערה מיו שווה ל-800, כנגד מיו שווה לא ל-818, אלא ל-815, האם היינו מקבלים בדיוק את אותו C? מה התשובה? כן. ה-C לא נקבע בעזרת המיו 1, אלא מה כן בכל זאת היה משתנה? נאמר ככה, אם זה היה, אז אותו C היה מתקבל
למבחן שלנו. מפני שמה היינו שואלים? היינו שואלים מהו אזור הדחייה, היינו משתמשים בלמה של ניימן פירסון, איזה שאלה הייתה היחידה שהייתה חשובה כשהיינו מפעילים את הלמה של ניימן פירסון, היינו שואלים האם מיו אחד גדול ממיו אפס, או מיו אחד קטן ממיו אפס. אז אם מיו אחד היה שווה ל-815, או מיו אחד היה שווה ל-812, זה לא היה משנה לנו שום דבר. אבל אם הייתי רוצה לבדוק את ההשערה מיו שווה ל-800, כנגד למשל מיו שווה ל-790, האם אז הייתי מקבלת את אותו אזור דחייה כמו במבחן הקודם? התשובה היא לא, כי איזה אזור דחייה היינו צריכים לקבל עבור אלטרנטיבה שמיו קטן ממיו אחד? אם היה, עוד פעם נכתוב, אם היה מיו שווה למיו אפס, כנגד מיו משהו שהוא מיו אחד קטן ממיו אפס, אז אזור הדחייה היה איקס גג קטן מ-C, ולא איקס גג גדול מ-C, וכל החישוב היה לגמרי אחרת. טוב, אז עכשיו חישבנו את C, ויצא לנו 820.6. בסדר. לפי הפנים שלכם, בשבוע של השביתה לא כל כך עשיתם סטטיסטיקה, נכון? אז אני מוכרחה להמשיך הלאה, והאינטרוול של השבוע נועד לא כדי, אלא כדי ללמוד. בסדר. אז אני רואה את הפנים שלכם, אתם בכלל לא יודעים על מה מדובר, ואת כל זה עשינו בשיעור שעבר. זה רק היה לפני זמן רב. עוד פעם, השאלה הייתה עכשיו, מה היה קורה אם הייתי רוצה לבדוק לא 800 כנגד 815, אלא 800 כנגד 795? אני מזכירה לכם מה קרה בלמה של ניימן פירסון. בלמה של ניימן פירסון הגענו למצב שבו כשרצינו לשאול מה זה אזור הדחייה, אזור הדחייה היה צריך להיות כשלמדה גדול מאיזושהי קונסטנטה. וקיבלנו שזה אקוויוולנטי כמו להגיד ש-X גג כפול מיו 1 מינוס מיו 0 גדול מאיזושהי קונסטנטה אחרת. אז אמרנו, אזור הדחייה הוא מהצורה הזאת. עכשיו, מה זה להגיד זה גדול מ-K? זה תלוי אם מיו 1 גדול ממיו 0 או מיו 1 קטן ממיו 0. אז אמרנו, אם אנחנו בבעיה שבה מיו 1 גדול ממיו 0, אז כל הדבר הזה הוא חיובי, וככל ש-X גג יותר גדול, הדבר הזה הוא יותר גדול, ולכן אזור הדחייה צריך להיות ל-X גגים גדולים מדי. וזה אכן מאוד הגיוני, כמה ש-X גג יותר גדול, יותר הגיוני שמיו 1 נכונה ולא מיו 0 נכונה. כמה ש-X גג יותר גדול, יותר נכון שזה נכון מאשר זה נכון. אבל אם האלטרנטיבה היא אלטרנטיבה כזאת, כלומר שמיו 1 קטן ממיו 0, אז קודם כל אינטואיטיבית ברור שכמה ש-X גג יותר קטן זה יותר הוכחה ש-H1 נכונה, ולכן אזור הדחייה צריך להיות כאשר X גג קטן מ-C. וגם מבחינה מתמטית זה מתבטא מדוע, כי אם נחזור לאי השוויון כאן על הלוח, אז אם מיו 1 קטן ממיו 0, כל הביטוי הזה הוא שלילי, ולכן דווקא ככל ש-X גג הוא יותר קטן, הביטוי הזה יהיה יותר גדול. ולכן אזור הדחייה נקבע במקרה הזה לא לפי הערך הספציפי של מיו 1, זה לא חשוב אם זה 818 או 819 או 820, אלא מה שחשוב זה האם הוא גדול או קטן. עכשיו שאלתם אותי למה יהיה שווה C במבחן השני, כלומר מבחן שבו הייתי בודקת כשמיו 1 קטן ממיו 0. אז בואו נזכיר לעצמנו איך מחשבים את C. מה זה הגדרה של C? איך מחשבים? אנחנו רוצים שההסתברות לדחות את H0 כאשר H0 נכונה תהיה שווה לאלפא. זאת היא הגדרה של אלפא. עכשיו, מה זה לדחות את H0 כאשר H0 נכונה? זה לקבל כאשר מיו שווה למיו 0 ש-X גג קטן מ-C. אז איך אנחנו עושים את זה? זה ההסתברות ש-X גג מינוס מיו 0 חלקי סיגמה שורש n קטן מ-C מינוס מיו 0 חלקי סיגמה שורש n, וזה צריך להיות שווה לאלפא. עכשיו,
זהו, אם השרת האפס נכונה, זהו משתנה נורמלי סטנדרטי. אז כאן כתוב הסתברות שמשתנה נורמלי סטנדרטי, קטן מאיזשהו ביטוי, צריך להיות שווה לאלפא. אז למה שווה הביטוי הזה? זה הביטוי הזה, זה אותו שברון או אחוזון של התפלגות נורמלית סטנדרטית, שבדיוק אלפא נמצא משמאלו. אז לדבר הזה קראנו זט אלפא. שאגב, אנחנו יודעים שהוא שווה למינוס זט אחד מינוס אלפא. לדוגמה, אם אלפא שווה ל-0.05, אז זה יהיה שווה למינוס 1.645 למשל. מכאן אני מקבלת משוואה שאומרת לי ש-C מינוס מיו 0 חלקי סיגמה שורש N צריך להיות שווה לזט של אלפא, ואני פותרת ומקבלת ש-C צריך להיות שווה למיו 0 ועוד זט אלפא סיגמה שורש N, או אפשר לכתוב את זה בצורה מיו 0 מינוס זט 1 מינוס אלפא סיגמה חלקי שורש N. אז בדוגמה, אם אלפא הוא למשל 0.05, אז נקבל במקרה זה 800 מינוס 1.645 כפול 50 חלקי שורש 16. לעומת זאת, כאשר עשינו מבחן חד צדדי, כשהאלטרנטיבה הייתה 818, תשימו לב מה היה ההבדל, מה היה ה-C, תסתכלו על השקף. מה יש לנו על השקף? זה כאשר אזור הדחייה היה עבור מיו 1 שהוא גדול ממיו 0. אז אתם רואים מיו 0 נשאר אותו דבר כמו קודם, סיגמה חלקי שורש N נשאר כמו קודם, אבל במקום פלוס 1.645 יהיה לנו מינוס 1.645. וזה ההבדל אם אתה בודק, לא, זה, אתם רואים יש כאן איזו סימטריה מסוימת, זה בודק כאשר אנחנו רוצים לוודא, אנחנו רוצים לבדוק אם האלטרנטיבה היא למיו גדול מדי וזה למיו קטן מדי. עכשיו בואו נסתכל. בבקשה? אני לקחתי בדוגמה הזו, אלפא שווה ל-0.05. עכשיו בואו נראה למה תהיה שווה העוצמה. אז מה זה העוצמה? העוצמה, אם אתם זוכרים לפי ההגדרה, זאת היא ההסתברות לדחות את H0 כשצריך היה לדחות את H0. אז בואו נכתוב את העוצמה. אנחנו חוזרים לאותה דוגמה שבחוברת, שבה אתם רואים כתבתי כאן פלוס זט 1 מינוס אלפא, כלומר אני לוקחת את הדוגמה שבה מיו 1 גדול ממיו 0. אז פונקציית העוצמה זה ההסתברות לדחות את H0 כשצריך היה לדחות את H0. מה פירוש שצריך היה לדחות את H0? כאשר H1 נכונה. מה כתוב כאן? פאי, פונקציית העוצמה, זה ההסתברות ש-H0 איננה נכונה, כלומר שבאמת מיו שווה למיו 1, מה ההסתברות? ליפול באזור הדחייה. ליפול באזור הדחייה פירושו של דבר ש-X גג גדול מ-C. וזאת היא מה שקראנו פונקציית עוצמה. ומה אנחנו רואים, מה אנחנו רוצים שיהיה לפונקציה הזו, שתהיה גדולה או קטנה? גדולה. אנחנו רוצים כמה שאפשר העוצמה, תחשבו על עצם המילה. כמה שזה עצום זה יותר טוב. מה ההפך מעוצמה? מה אחד מינוס העוצמה? איך קראנו לזה? שגיאה מסוג שני או בטא. עכשיו נכתוב את זה. אז אם H1 נכונה, פירושו של דבר שמה ההתפלגות האמיתית של X גג, אם H1 נכונה, זה לא סביב מיו 0, אלא סביב מה? מיו 1. לכן כדי ליצור משתנה נורמלי סטנדרטי, אני מורידה מיו 1 משני האגפים, ואז מה קיבלתי כאן? איך אנחנו קוראים למשתנה הזה? המשתנה הזה הוא איזה משתנה? נורמלי סטנדרטי. מה חסר כאן דרך אגב? גג. זה X גג. אז כאן כתוב ההסתברות שמשתנה נורמלי סטנדרטי גדול מ-C מינוס מיו 1 חלקי סיגמה שורש N. עכשיו, את C אני פתרתי. מי זה C? C הרי זה לא סתם C. C זה אותו C שדרשנו כדי לקבל רמת מובהקות אלפא. עכשיו אנחנו צריכים להציב את C כאן, כלומר לכתוב כאן מיו 0 ועוד Z1 מינוס אלפא סיגמה חלקי שורש N. אז אנחנו צריכים לראות למה שווה הביטוי הזה. ברגע שנראה למה שווה הביטוי הזה, אז מה כתוב כאן? הסתברות שמשתנה נורמלי סטנדרטי גדול ממספר.
ואיך קוראים להסתברות שמשתנה נורמלי סטנדרטי גדול מאיזשהו מספר? זה 1 מינוס פי של אותו מספר. אז עכשיו קודם כל נכתוב למה שווה המספר הזה, כלומר אני מציבה במקום C מינוס מיו 1 חלקי סיגמה שורש N, אני מציבה למה זה שווה. אז נציב למה שווה C מינוס מיו 1 חלקי סיגמה שורש N, פשוט אני מציבה את ה-C המתאים. ה-C המתאים ראינו שזה לפי מה שקיבלנו זה מיו 0, ועוד Z 1 מינוס אלפא סיגמה חלקי שורש N, אז הצבתי כאן, כאן כתוב ה-C, וכאן כתוב המינוס מיו 1 חלקי סיגמה שורש N. וזה נותן לי את אותו ביטוי שאחר כך אני אקח 1 מינוס הפי שלו כדי לקבל את העוצמה. עכשיו כל מה שיש זה לסדר את זה, וכשאתם מסדרים את זה אז אתם רואים ש-Z1 מינוס אלפא מוכפל בסיגמה חלקי שורש N, ולכן כל הביטוי הזה הופך להיות מיו 0 מינוס מיו 1 חלקי סיגמה, כל זה כפול שורש N, ועוד Z1 מינוס אלפא. אז עכשיו, למה תהיה שווה העוצמה לפי כל זה? אם אנחנו נכתוב עכשיו למה תהיה שווה העוצמה, העוצמה צריכה להיות שווה, נכתוב אותה, פאי צריכה להיות שווה ל-1 מינוס פי של הביטוי הזה, והביטוי הזה זה Z1 מינוס אלפא, ועוד מיו 0 מינוס מיו 1 חלקי סיגמה שורש N. אבל מה אנחנו יודעים על פונקציית פי? אנחנו יודעים ש-1 מינוס פי של משהו זה כמו מה? זה כמו פי של המינוס משהו. עוד פעם אני מזכירה, בהתפלגות נורמלית, פי של מינוס A זה כמו 1 מינוס פי של A. למה? כי אם תציירו את ההתפלגות הנורמלית סטנדרטית, אז מה זה 1 מינוס פי של A? אם זה כאילו A, אז 1 מינוס פי של A זה השטח שנמצא כאן. ופי של מינוס A זה השטח שנמצא כאן, ובגלל הסימטריה אחד שווה לשני. ולכן במקום לכתוב 1 מינוס פי של הביטוי הזה, אני יכולה פשוט לכתוב פי של מינוס הביטוי הזה. אז אם נכתוב את פי של מינוס הביטוי הזה, נקבל את הדבר הבא, הנה פונקציית העוצמה, נסתכל, פונקציית העוצמה זה פי של מינוס הביטוי שכתבנו על הלוח, כלומר הפכנו במקום מיו 0 מינוס מיו 1, אנחנו כותבים מיו 1 מינוס מיו 0, וקיבלנו את הערך של העוצמה. אנחנו תכף נחזור לביטוי הזה, אנחנו נסתכל עליו, קודם כל, תחשבו מה קורה ככל ש-N יותר גדול. מה קורה ככל ש-N יותר גדול? תזכרו מה אנחנו יודעים. אנחנו פתרנו את הבעיה לאיזה מקרה? למקרה שמיו 1 גדול ממיו 0. אם מיו 1 מינוס מיו 0, אם זה גדול מזה, אז כל הביטוי הזה הוא חיובי. אם הביטוי הזה הוא חיובי, אז ככל שהביטוי הזה יותר גדול, אז למה פי הולכת ונעשית מה? יותר ויותר גדולה. כי מה זה פי? פי זה פונקציית ההסתברות הנורמלית, המצטברת. אז ככל ש-N יהיה יותר גדול, פונקציית העוצמה תהיה יותר גדולה. מה זה אומר? את הדבר ההגיוני ביותר שאנחנו יודעים, שכשגודל המדגם הולך ונעשה יותר גדול, העוצמה יותר גדולה, כלומר הסיכוי שלי לגלות ש-H1 נכונה, אם היא באמת נכונה, הולך ונעשה יותר ויותר גדול. מה עוד אני יודעת? שככל שמיו 1 יותר גדול ממיו 0, גם כן הסיכוי הזה יותר גדול. למה? עוד פעם זה הגיוני. כי אם אני רוצה לבדוק השערה מיו 0 שווה ל-800 כנגד 801, קשה לי מאוד לגלות את זה. אבל אם המיו 1 האמיתי הוא 850 והמיו שאני בודקת הוא 800, קל לי יותר לגלות הבדלים יותר גדולים. אז אנחנו רואים שזה מאוד הגיוני, ומה לגבי סיגמה? ככל שסיגמה יותר קטנה, אז העוצמה תהיה יותר גדולה. כי ככל שהשונות יותר קטנה, עוד פעם, מידת האי-ודאות הולכת ונעשית יותר גדולה. אז הדברים האלה כמובן מאוד הגיוניים, וגם תלויים באלפא. כי ככל שאלפא יותר גדולה, מה קורה ככל שאלפא יותר גדולה? ככל שאלפא יותר גדולה, אמרנו שאני מרשה יותר שגיאה מסוג ראשון, ואז מה קורה לשגיאה מסוג שני?
נעשית יותר קטנה. להגיד ששגיאה מסוג שני נעשית יותר קטנה, זה אומר שהעוצמה נעשית יותר גדולה. עוד פעם אתם תראו שככל שאלפא נעשית יותר גדולה, אז הביטוי הזה נעשה יותר גדול, ואז הורדתי משהו יותר גדול, ועל ידי כך הפכתי את הביטוי ליותר חיובי, והגדלתי את העוצמה. בואו נסתכל, לפני שנעבור על כל זה מבחינה גרפית, על המקרה הפרטי שבו אנחנו מדברים, והמקרה הפרטי שבו דיברנו, היה מקרה שבו סיגמה היה שווה ל-50, N היה שווה ל-16, ובואו נציב למה תהיה שווה במקרה זה העוצמה. אז העוצמה זה פי, ההבדל בין מיו 0 למיו 1 היה שווה ל-18, מפני שמיו 1 היה 818, ומיו 0 היה 800. סיגמה הייתה שווה ל-50, אז הנה אנחנו מקבלים את ה-Z של 1 מינוס אלפא, והעוצמה במקרה זה יצא שווה ל-0.419. עכשיו, לפני שנעבור הלאה, אני רוצה לעורר בכם איזושהי מחשבה כדי שאנחנו נכין את עצמנו לשאלה לגבי מה שנקרא מושג ה-p-value. אנחנו קיבלנו שאיך נראה אזור הדחייה למבחן ההשערה מיו שווה ל-800 כנגד 818, אני מזכירה מה קיבלנו. אנחנו קיבלנו x גא גדול מ-c, ומה היה שווה ל-c? למה יצא לנו c שווה? אתם זוכרים? אבל למה זה יצא לנו שווה? אנחנו חישבנו. זה יצא שווה ל-820.6. זה היה אזור הדחייה במבחן ההשערה מיו שווה למיו 0, כנגד מיו שווה למיו 1. עכשיו אני שואלת אתכם את השאלה שכתובה כאן על השקף. אם יצא לי x גג שווה ל-819, מה תסיקו ברמת מובהקות 0.05? תשימו לב, עוד פעם נסתכל על הלוח, מה אזור הדחייה? אזור הדחייה ברמת מובהקות 0.05 זה x גג גדול מ-820.6. ולי יצא 819. האם נפלתי באזור הדחייה או באזור הקבלה? הקבלה. אז מה אתם אומרים? אין מספיק הוכחות, אי אפשר לדחות את H0. עכשיו בואו נשאל שאלה אחרת. נניח יצא לי X גג שווה ל-816. מה תסיקו? תקבלו את H0 או תדחו את H0? תקבלו את H0, גם כן. זאת אומרת, גם אם היה 816, נקבל את H0. גם אם 819, גם נקבל את H0. איפה תרגישו יותר נוח? תרגישו יותר עם ה-819 או יותר עם ה-816? ככל שאתם יותר, הרי יש כאן כאילו מין מצב כזה. הנה X גג, כאילו איפה X גג יכול לצאת? והנה הגבול שזה 820.6. אם X גג נופל כאן, אנחנו אומרים שדוחים. אם X גג נופל כאן, אנחנו מקבלים. ככל שאני יותר כאן, אני אומרת, זה יותר היה הגיוני, זה יותר היה סביר, זה יותר היה הוכחה לדחות את H0. ככל שאני נמצאת יותר כאן, אני אומרת, זה יותר היה סביר באמת לקבל את H0. עכשיו, דבר אחד שלא מוצא חן בעיני אנשים שעובדים עם כלל 0-1, שהוא כלל קבל או דחה, הוא הכלל שאומר, אם מישהו היה מקבל 819 או מישהו מקבל 816, לגביי אני אומרת לו את אותה תשובה, אל תדחה את H0, תקבל את H0. ואני כאילו לא אומרת לו עד כמה חזק הוא הדבר הזה. בשביל זה אנחנו נשתמש בעתיד במושג שנקרא P-Value. וה-p-value נותן לי כאילו הערכה עד כמה חזקה הייתה המסקנה שלי. ולמה הדבר דומה? ואני כבר מזהירה אתכם, ה-p-value זה מושג מאוד קשה משום מה. תדברו עם חברים שלכם שגמרו סמסטר קודם או שני סמסטרים, יגידו לכם, ה-p-value זה מושג קשה. עכשיו, הוא לא קשה, ולכן כדאי שמהתחלה
תחשבו עליו במונחים שאני נותנת לכם ותעקבו אחריי מה הלוגיקה. לכם דווקא כתלמידים מאוד קל לחשוב על זה במובן הבא. תחשבו על מצב שבו אני אומרת שמי שעובר את הקורס צריך לקבל 55. אז הנה ה-55 שלי. זה סף הקבלה. עכשיו, מה אתם אומרים? יש כאלה שאומרים, עברתי את הקורס או לא עברתי את הקורס. אז אתם אומרים, אם אני נפלתי כאן, עברתי את הקורס, ואם אני לא נפלתי כאן, נכשלתי בקורס. זה דחייה וקבלה של H0. אבל אתם בצדק אומרים, לא רק חשוב היה לי לדעת אם עברתי את הקורס או קיבלתי, אלא אני רוצה להגיד, עברתי את הקורס בציון מעל כך וכך. קיבלתי 50% או 40% מעל הציון המינימלי. המינימלי הוא 55. זה בערך מושג ה-P-Value שאנחנו נראה. הוא יגיד לי לא רק אם דחיתי וקיבלתי, אלא הוא יעשה כאילו דיפרנציאציה בין אדם שמקבל 816 ואדם שמקבל 819. כרגע רק רציתי להפנות את תשומת לבכם שההחלטה אם לדחות או לקבל היא אך ורק תלויה בעובדה אם אתה למטה או למעלה, ולא חשוב עדיין בכמה אתה רחוק מסף הקבלה. עכשיו נחזור אם ככה לפונקציית העוצמה, ואני מזכירה לכם מה הייתה פונקציית העוצמה כפונקציה. מהי הייתה הפונקציה הזו? אנחנו רשמנו, אולי בגדול נשאל את עצמנו מה זה עוצמה בדרך כלל. אז עוצמה בדרך כלל מבחינת הגדרה זאתי פאי, זה ההסתברות לדחות או ליפול באזור הדחייה, לקבל את הסטטיסטי, לקבל את אזור הדחייה, כאשר H1. זאת היא פונקציית העוצמה. ההסתברות ליפול באזור הדחייה כאשר H1. במקרה שלנו, כאשר אנחנו דיברנו על השערה שתלויה במיו, אז למה שווה פונקציית העוצמה ואנחנו רשמנו אותה? זה ההסתברות, נסתכל על השקף, זה ההסתברות ליפול באזור הדחייה, כלומר ש-X גדול מ-C, תחת מיו, תחת מיו, תחת מיו. עכשיו, מיו יכולה להיות שווה, אם מיו שווה ל-818 או 817 או 815, בכל המקרים אמרנו שזה עדיין אותו אזור דחייה, זה תמיד X גדול מ-C, ולכן תמיד היה לנו את אותה פונקציה. אנחנו עכשיו רואים שזה תלוי במיו. כלומר, עוד פעם אני מדגישה כאן את הדבר החשוב, והדבר החשוב הוא הדבר הבא. אם הייתי בודקת את ההשערה מיו שווה ל-800 כנגד מיו שווה ל-818, הייתי מקבלת את אותו מבחן במובן הזה שאזור הדחייה היה X גדול מ-820.9, שקיבלנו אותו על ידי 800 ועוד 50 חלקי 4 כפול 1.645. עכשיו, אם הייתי באה והייתי אומרת לכם, אל תבדקו 800 כנגד 818, אלא הייתי אומרת, תבדקו את ההשערה 800 כנגד 801. למה היה שווה אזור הדחייה? אותו דבר בדיוק. ולמה הייתה שווה פונקציית העוצמה? אז פונקציית העוצמה חישבנו אותה, וראינו שלמה שווה פונקציית העוצמה, אנחנו כתבנו את הפונקציה הזאת, נזכיר לעצמנו איך הייתה נראית פונקציית העוצמה, הנה פונקציית העוצמה, היא כבר כן תלויה במיו 1. כלומר, אם אני עושה את ההשערה מיו שווה ל-800 כנגד 801, אני אציב כאן 801. אם אני עושה 800 כנגד 818, אני אציב כאן 818. כשאני הצבתי 818, קיבלתי בתור עוצמה, קיבלנו יחד שזה היה שווה ל-4 משהו. אם הייתי שמה כאן לא 818 אלא 800, האם העוצמה הייתה קטנה מ-41 או גדולה מ-41? הייתה קטנה. מדוע? קודם כל מבחינה מתמטית, כאן לא יהיה כתוב 18, יהיה כתוב רק 1. אז זה יהיה מספר יותר קטן. אם זה מספר יותר קטן, אז אפי הוא יותר קטן. מבחינה לוגית, הרבה יותר קשה, כמו שאמרנו, לגלות הפרש בין 800 ל-801, לעומת 800 לעומת 818. אז עכשיו אני יכולה לשאול איך הדבר הזה משתנה כפונקציה של מיו 1. כלומר, איך העוצמה משתנה כתלות במיו 1.
ואיך אז אני אקבל? אני אקבל אז לא מספר, כי קודם קיבלתי מספר. אמרתי, העוצמה הייתה נקודה 41. למה היא הייתה מספר? מפני שהבעיה הייתה מוגדרת 800 כנגד 818. עכשיו אני משנה את הבעיה ואני אומרת ככה. נניח המבחן שלי הוא 800 כנגד, פעם אני רוצה להשתמש בזה, פעם אני רוצה להשתמש בזה, כל פעם אני רוצה לקחת מיו אחד אחר, ואני שואלת איך העוצמה משתנה כפונקציה של מיו אחד. ואז אני מקבלת איזושהי פונקציה, שהנה אנחנו רואים אותה כאן, הנה הפונקציה הזאת בשקף, וזה יהיה פשוט פונקציה של מיו אחד. פעם אני אציב 801, פעם 800 וכו' וכו'. אז אני יכולה לתאר את זה כפונקציה של מיו, ולדבר הזה אני קוראת פונקציית העוצמה, ברור גם למה אני קוראת לזה ככה. ואז, כמו שכתבתי קודם, יהיה כתוב מה ההסתברות כפונקציה של מיו, ש-X גדול מ-C, ואני קוראת לזה פונקציית העוצמה, ואני אתאר אותה בגרף. עכשיו, אם אני אתאר אותה בגרף, ואנחנו רואים מה אנחנו מתארים, אני עוד פעם אכתוב את זה כאן, מהי הפונקציה שאנחנו מתארים. הפונקציה שמתוארים זה פי של מיו מינוס מיו אפס, חלקי סיגמה שורש N, מינוס Z אחד מינוס אלפא. תשימו לב, זה מספר נתון, בדוגמה שלי כאלפא נתונה לקחנו שזה יהיה 1.645, סיגמה הייתה מספר נתון, זה היה לנו 50, שורש N היה מספר נתון, היה 4, מיו 0 היה 800, ואני כל פעם יכולה לשאול כפונקציה של מיו למה יהיה שווה הערך הזה. עכשיו, אנחנו אמרנו אינטואיטיבית, ככל שמיו יהיה יותר גדול, הדבר הזה יהיה יותר ויותר גדול. מה יהיה כשמיו ענק, הכי גדול שיכול להיות, מיו שווה לאינסוף? אז זה יהיה שווה לאחד. מתי זה הולך ונעשה יותר קטן? למה קורה כשמיו שווה למיו אפס בדיוק? מה זה כשמיו שווה למיו אפס? למה שווה הביטוי הזה? אלפא. למה? כשמיו שווה למיו אפס, כאן כתוב אפס. כאן כתוב פי של מינוס Z1 מינוס אלפא. אז זה פי של Z אלפא, וזה בדיוק שווה לאלפא. אז מה קיבלנו? שפונקציית העוצמה בנקודה שבה מיו שווה ל-H0 שווה בדיוק למה? לרמת המובהקות. עכשיו בואו נראה למה זה נכון, נשאל את עצמנו, אני אכתוב את מה שקיבלתי. זה, רגע, כאן כתבתי שוויון, וכמובן אני הייתי צריכה, לפני שאני כותבת שוויון, מה הייתי צריכה לכתוב? מתי זה נכון? כשמה? כשמיו שווה למה? למיו 0. אז זה כאשר מיו שווה למיו 0. עכשיו בואו נכתוב במילים את מה שאמרתי עכשיו, ונראה למה זה תמיד נכון. פונקציית העוצמה בנקודה מיו שווה למיו אפס שווה בדיוק לאלפא. עכשיו נראה למה זה נכון. כי מה זה בעצם עוצמה? אמרנו זה ההסתברות ש-X גג נופל באזור הדחייה. או באופן כללי, לאו דווקא למבחן של התפלגות נורמלית, זה ההסתברות ליפול באזור הדחייה. בדוגמה הזו זה X גג, אבל באופן כללי למבחן זה ההסתברות ליפול באזור הדחייה. עכשיו, מה הייתה ההגדרה? אמרנו שההסתברות הזו, כשאני אומרת מה ההסתברות ליפול באזור הדחייה, אז אתם תמיד צריכים לשאול, תחת H0, תחת H1. עכשיו, אם כתוב כאן תחת H1, אז ההסתברות לדחות כאשר צריך לדחות. אם כתוב כאן H0, אז ההסתברות לדחות כשלא רוצים לדחות. אז הכל תלוי מה כתוב כאן. אז בדוגמה שלנו, אם אני כותבת מיו שווה למיו 0, זה עדיין אותה פונקציה, זה פונקציית העוצמה. אבל מה זה? זה מאורע טוב או מאורע לא טוב? זה לדחות כש-H0 נכונה. וזה בנינו שזה יהיה שווה לאלפא. כשאני כותבת כאן מיו שווה למיו 1, זה מאורע כן טוב, זה ההסתברות. זאת אומרת, המאורע הוא תמיד מאורע, אותו מאורע, זה ליפול באזור הדחייה. אלא שהוא תלוי עבור איזה קונטקסט, עבור איזה פרמטר אנחנו מדברים. אם זה הפרמטר תחת H0 או הפרמטר תחת H1. ולכן פונקציית העוצמה
בנקודה H0 זה תמיד ההסתברות לדחות את H0, כש-H0 נכונה, ולכן זה שווה לאלפא. עכשיו, בואו נצייר אם ככה את פונקציית העוצמה, כלומר, מה שאני עושה, אני מתארת את הפונקציה הזאת כפונקציה של מיו, ולמען הסימון, אנחנו פשוט נסמן את מיו 1, או את מיו מינוס מיו 0, חלקי סיגמה, נסמן את הביטוי הזה ב-D, ב-D. אז מה שאנחנו מתארים זה את הדבר הבא. האם אפשר לבקש קצת שקט? הנה פונקציית העוצמה שאתם אמרתם בעצמכם שהיא הולכת ומתקרבת לאחד. D הגדרתי בתור מיו 1 מינוס מיו 0 חלקי סיגמה. ככל שהמרחק בין מיו 1 למיו 0 הולך ונעשה יותר גדול, העוצמה נעשית יותר ויותר גדולה, וזה פונקציית פי, זה פונקציה כמו ההתפלגות הנורמלית המצטברת. אני בכוונה לא כתבתי בשקף למה שווה הערך הזה. כוונתי הייתה איתכם לשאול את השאלה, אם כאן D שווה ל-0, אם זאת היא הנקודה 0. מה פירוש שזאת היא הנקודה D שווה ל-0? אז למה שווה מיו במקרה הזה? רגע. אם D שווה ל-0, אז מיו 1 שווה למיו 0. ואז אני שואלת למה שווה פונקציית העוצמה בנקודה הזו, והתשובה שאתם כבר אמרתם לי, שזה יהיה בדיוק שווה כאן לאלפא. הערך הזה כאן צריך להיות שווה לאלפא. עכשיו, מה שמאוד חשוב מבחינה מתמטית, בשביל קונספט לעתיד, אבל לא כרגע חשוב לבעיה, זה שבעיקרון אני יכולה לצייר את פונקציית העוצמה גם מעבר ל-D שווה ל-0, כלומר לשאול למה שווה פונקציית העוצמה כשמיו קטן ממיו 0, ואני מקבלת שזה הולך ונעשה יותר ויותר קטן. מה זה אומר במילים שפונקציית העוצמה הולכת ונעשית קטנה ומאוד שואפת ל-0? בואו נחשוב מה זה אומר. אני חשבתי שאני נמצאת במרחב כזה, שבו או מיו שווה למיו 0, או מיו גדול ממיו 0. אז המבחן שלי בנוי או שמיו שווה ל-800 בדוגמה, או גדול מ-800. וכל מה שטרחתי זה שתהיה לי עוצמה גדולה, כלומר שאם באמת מיו גדול ממיו 0, שאני אגלה את זה. עכשיו, נניח זה מה שאני בניתי וזה מה שאני חשבתי. אבל נניח בעולם שלא ידעתי, היה קיים בעצם מצב שזה היה המיו הנכון. אז מה הסיכוי שאני אדחה את H0, שאני אגיד שמיו לא שווה למיו 0, כאשר זהו הדבר האמיתי? ברור שהסיכוי לזה הוא קטן מאוד. כי מה זה בעצם להגיד? זה להגיד שאני אקבל ערכים גדולים מדי, ואני אגיד שמיו לא שווה ל-800. אבל אם מיו לא שווה ל-800, אלא שווה למשהו עוד יותר קטן ממנו, בוודאי שאני לא אדחה את H0, כי אני רק דוחה עבור ערכים גדולים מדי. ולכן העוצמה שלי בצד הזה היא מאוד מאוד נמוכה. אבל האם זה אכפת לי שהעוצמה הזו היא נמוכה? אם הבעיה שלי מוגדרת נכון, זה לא אכפת לי, מפני שאני יודעת שזה או 800 או יותר גדול מזה, זה לא יכול להיות קטן מזה. ולכן אני לא דואגת בעיקרון למה שנמצא בצד שמאל. טוב. צר לי להגיד, אני ככה חשבתי כזאת, כן אני רוצה שזה יוקלט או לא רוצה שזה יוקלט, מילא שזה יוקלט, אבל אני מוכרחה להגיד לכם, זה לדעתי החומר היפה ביותר בסטטיסטיקה. זה פשוט יפהפה, ויש לי הרגשה בערך כמו פסל שמציג איזו יצירה אומנותית יוצאת מן הכלל, ורואה את הפנים של כל אלה שלא מבינים באומנות ומסתכלים ככה בצורה כזו, ואתם יושבים עם פנים, ואני חושבת בליבי, איך הם לא רואים כמה שזה יפה, ואני רואה שחלק גדול מכם לא רואה, וחבל לי, כי זה באמת חומר כל כך יפה. אז כל מה שאני מבקשת זה לקראת יום ראשון, שכנראה לא תהיה שביתה, תנצלו קצת את השבת חוץ מלטייל בחוץ, גם כן קצת להסתכל על החומר הזה, כדי שתיהנו מהפסל היפה שאני אראה לכם ביום ראשון. עכשיו נשאל הלאה את השאלה הבאה.
השאלה הבאה, והיא שאלה מאוד טיפוסית. אנשים הרבה פעמים באים ואומרים לי, איזה גודל מדגם אני צריך לקחת? אז אני תמיד שואלת, בשביל מה? אז הנה אומרים לי ככה, נניח אני נותנת לך אלפא. כלומר, אני אומרת, אני מרשה לכם רמת מובהקות של 0.05. אני דורשת עוצמה כזאת וכזאת. אז מה צריך להיות ה-N שיבטיח לי את העוצמה עם רמת המובהקות המבוקשת? כלומר, השאלה היא, הפתרון קיים מבחינה מתמטית, כי אני עשיתי אתכם את המתמטיקה, אבל אני עשיתי את זה בצורה הפוכה. מה אני עשיתי אתכם? אני קבעתי אתכם את אלפא, נתתי לכם את N בדוגמה, אני חוזרת לדוגמה עם ה-800 ו-818, אני אמרתי מהו H0, אמרתי מהו H1, קבעתי את גודל המדגם, קבעתי את אלפא, ומה היה הדבר שיצא כתוצאה מכל זה? העוצמה. זאת אומרת, את העוצמה באיזשהו מקום קיבלתי כזה מה שקיבלתי אחרי שלקחתי N שווה ל-16. אבל עכשיו אני יכולה לשאול, אם העוצמה הזו היא לא מספיקה בשבילי ואני רוצה עוצמה יותר חזקה, איך אני צריכה להגדיל את המדגם או אולי להקטין אותו, תלוי מהי העוצמה הנדרשת. אז אנחנו שואלים, מהו N הנדרש כדי לקבל עוצמה נתונה? אז ראינו שפונקציית העוצמה נתונה על ידי הנוסחה הבאה. הנה הנוסחה הזו כתובה לנו כאן על הלוח. הנה הנוסחה כתובה לנו על הלוח. זאת היא פונקציית העוצמה. פעם אני כותבת אותה בצורה של D, ופעם אני כותבת אותה לא בצורה של D. אם תשימו לב, הנה הביטוי של פונקציית העוצמה כתוב על הלוח. עכשיו נחזור לשקף. זאת היא אותו ביטוי, רק כתוב D במקום μ1 מינוס μ0 חלקי סיגמה. עכשיו, מה אני שואלת? אני במקרה הזה דורשת שזה יהיה שווה לפאי. כלומר, אתם נותנים לי את פאי, ומי הוא הנעלם בכל המשוואה הזו? מי הוא הנעלם במשוואה? לא, הנעלם הוא N. אני רוצה לשאול איזה גודל מדגם אני צריכה לקחת כדי לקבל עוצמה דרושה. אז N הוא הנעלם. עכשיו, אם פאי שווה לפי של הדבר הזה, אז אני יודעת למה צריך להיות שווה כל הביטוי הזה, כי אם כאן כתוב לדוגמה נקודה 95, אז איך קוראים למספר שנמצא כאן? זהו האחוזון, ה-95, של מה? של התפלגות נורמלית סטנדרטית. אז נכתוב כאן עכשיו למה כל הביטוי הזה שווה. אז אנחנו כותבים את המשוואה, שזה של פאי, שזה האחוזון שמתאים לערך בעוצמה, שווה לשורש ND מינוס Z1 מינוס אלפא, ואז כל מה שנשאר לי זה לפתור למה שווה N. אז עכשיו יש לי משוואה פשוטה, אני מעבירה לצד השני, ומקבלת ל-N את המשוואה, שזה Z פאי ועוד Z1 מינוס אלפא בריבוע, מחולק ב-D בריבוע. ואז בהינתן פאי ואלפא, ו-D, אני יכולה לשאול מהו גודל המדגם הדרוש. אז בואו נסתכל מה קורה בדוגמה שלנו. בואו ניקח את אותה דוגמה שבה לא מראש אני אכתיב לכם את N, אלא אני אומר ככה, נניח עדיין אני עוסקת בבעיה שמיו שווה ל-800, מיו 1 שווה ל-818, סיגמה עדיין שווה ל-50, אבל הפעם אני לא אקח מראש 16, אלא אני אשאל מהו N הדרוש כדי לקבל עוצמה של 90 ורמת מובהקות של נקודה 0.5. עכשיו, אם אתם זוכרים, כש-N היה שווה ל-16, קיבלנו עוצמה של נקודה 41. אז עכשיו אני אצטרך N יותר גדול או N יותר קטן כדי לקבל עוצמה יותר גדולה? N יותר גדול. אז עכשיו בואו נציב בדיוק בנוסחה שכתובה כאן. אז מה יהיה כתוב בתור Z1 מינוס אלפא? יהיה כתוב מה שמתאים לנקודה 0.5, זה 1.645. Z של פאי, אני צריך לכתוב את ה-Z שמתאים לנקודה 90, שזה 1.28. ובמקום ה-D, אני אכתוב את ה-μ1 מינוס μ0 חלקי סיגמה, ואז כשמציבים את כל זה, אנחנו מקבלים ש-N שווה, כמו שמצפים, מספר יותר גדול מאשר 16, שזה 66.
אז כמו שאמרתי בתחילת השיעור, אנחנו רצינו לעבור על שני מושגים. מושג העוצמה, והמושג הבא החשוב שכבר קצת הכנתי אתכם, זה המושג של ה-P-Value. אנחנו רוצים ללמוד על המושג הזה, ועוד פעם אני אתן את זה תוך כדי הדוגמה. אז נסתכל בדוגמה שבה מי הוא שווה ל-800 כנגד מי הוא שווה ל-818, אותה דוגמה, ונחזור למצב שבו N היה שווה ל-16 וסיגמה היה שווה ל-50. ועוד פעם, אין לכם צורך לכתוב את זה, ראינו שאז אזור הדחייה הוא X גג גדול מ-820.6. אז אנחנו חוזרים לאותה דוגמה, שאין צורך שאתם שוב תכתבו אותה, אני רק מזכירה אותה כי אנחנו עשינו אותה בתחילת השיעור. ואז אני שאלתי אתכם כבר את השאלה בהקדמה לגבי מושג ה-P-Value, שאלתי אתכם ככה, אם X היה שווה ל-819, האם אנחנו נדחה את H0? ואתם זוכרים מה הייתה התשובה שלכם כש-X גג היה שווה ל-819? אמרתם, איפה אנחנו נפלנו? נפלנו משמאל לאזור הקריטי, ולכן אמרנו, לא נדחה את H0. עכשיו אני אשאל שאלה אחרת. לו הייתי משנה את אלפא, לו הייתי עכשיו משנה את רמת המובהקות לנקודה 10, מה אז היה קורה? אז אזור הדחייה היה משתנה. עכשיו, אתם זוכרים איך נראה אזור דחייה למבחן השערה פשוטה נגד פשוטה? אנחנו קיבלנו את הנוסחה הכללית שאמרה ש-C צריך להיות שווה ל-X גג ועוד Z1 מינוס אלפא, סיגמה חלקי שורש N. אז כשדרשנו אלפא שווה ל-0.05, כאן היה כתוב המספר 1.645. עכשיו, מה יהיה אם אני אגדיל את אלפא? כאילו, תחשבו על דוגמה כזאת. הנה אזור הדחייה, הנה ההתפלגות של X גג. הנה ההתפלגות של X גג, אם H0 נכונה, X גג מתפלג סביב 800, זה תחת H0. ואם הוא היה גדול מדי, אני דוחה, כשההסתברות ליפול כאן, אמרנו שהיא 0.05. זאת הייתה ההסתברות ליפול תחת H0 באזור הדחייה עם H0 נכונה. עכשיו, אם אני קיבלתי כאן 820.6 ו-X גג שלי היה שווה ל-819, אז נפלתי משמאל לאזור הדחייה ולכן לא דחיתי את H0. אבל מה יקרה אם אני אגדיל את אלפא? לדוגמה, אם אני אגדיל את אלפא עד כאן, מה יקרה אם אני אגדיל את אלפא לעד כאן? אז מה יקרה למספר 819? איפה הוא ייפול? הוא ייפול באזור התחייה. אז בואו ננסה לראות, בואו ננסה להגדיל. למשל, בואו נגדיל את אלפא ל-0.10. למה הדבר דומה עם הדוגמה של ציונים? נניח אני אומרת שסף הקבלה להיכנס לפקולטה לתעשייה וניהול הוא 85. אז מישהו לא הצליח להיכנס כי הוא קיבל 83. אבל אני אומרת, רגע, אתם יודעים מה? קרה שינוי, שינינו את סף הקבלה, עכשיו סף הקבלה הוא 82, אז הוא כן נכנס לפקולטה לתעשייה וניהול. אז זה מה שאני מנסה לראות, אני אומרת, אני אשנה את הקריטריון, מ-0.05 אני אעבור ל-0.10. אז בואו רק נראה מה יקרה לו היה 0.10, אז כאן לא היה כתוב 1.645, אלא היה כתוב כאן 1.28, ואז ה-C הקריטי היה הופך להיות 816, ועל ידי שינוי סף הקבלה, מה קרה למספר 819? הוא הפך להיות במקום באזור הקבלה, מה קרה עכשיו למספר 819? הוא באזור הדחייה. אז מושג ה-P-Value אנחנו נראה, אני רק אגיד אותו במילה, אבל הוא ישאל מהו סף הקבלה שאותו אני צריכה לעשות כדי שהמספר שלי בדיוק ייכנס לאזור הדחייה. בדוגמה שלי עם ה-83 אמרתי ככה, אם אדם קיבל 83 וכדי להיכנס היה צריך 85, הוא לא נכנס. אם הקטנתי את זה ל-82, הוא כבר כן נכנס. אבל אני לא צריכה להקטין את זה ל-82. לאיפה הייתי צריכה להקטין כדי שהוא ייכנס? ל-83.
אז 83 זה כאילו ה-p-value שלו. זה אותו ערך שגורם לו בדיוק להיכנס. ואת זה אנחנו נראה בשיעור הבא.